טוב, זה קורה הבוקר. אריה דרעי מציג מצע כלכלי של מפלגת ש"ס. הוא לא חוסך מילים קשות מנתניהו. הקהל מנסה להפריע, אבל הוא עם הצהרות חברתיות נוקבות. חלק מדברים על אלה שלא גומרים את החודש, ואנחנו מדברים בעיקר על אלה שלא מתחילים את החודש, לצערי הרב. הממשלה תצטרך לקבל אחריות, לא עוד יותר קיצוצים שוויוניים פלט, אלא משקיע יותר משאבים במשפחות במצוקה, שלהם לחם, שלהם את אמצעי הקיום בכבוד. והנה איתנו הרב אריה דרעי, ערב טוב. ערב טוב לך נדב. אתה מהאנשים שלא גומרים את החודש או שלא מתחילים את החודש? לא, אני ברוך השם גומר את החודש, אבל אני באתי וגדלתי בבית שלא גמרו את החודש, ואני קשור בכל נימי נפשי לציבור גדול מאוד שלצערי הרב לא מתחילים את החודש, ואלה הציבור, אלה נמצאים במדינה של אלה של אין להם, לצערי הרב. אוקיי, 3 צעדים קונקרטיים שאתה עושה כבר יום לאחר כניסתך לממשלה. כן, אני אגיד לך כמה צעדים. חלק מהם יצטרכו לקצץ גם בתקציב הביטחון. זו החלטה קשה מאוד, אבל אין ברירה אחרת. אני מתכוון שיהיה חייב להיות מבחני ההכנסה. לא יכול להיות שקצבאות ילדים וקצבאות זקנים, כל הקצבאות יינתנו לכל אחד במדינת ישראל. מי שמרוויח 1,000,000 שקל מקבל את אותה קצבת ילדים, כמו אדם שמרוויח 2,000 שקל או 1,000 שקל. צריך גם לדאוג לכך מיידית שהמע"מ לא יהיה מע"מ על מוצרי יסוד, על הלחם, על החלב, על הגבינה, על השמן, על הדברים הבסיסיים, דבר שהוא עוול, שהוא אי צדק, ואת זה אני בעזרת השם יפעל בכל כוחי לשנות את הדבר הזה. תשמע, אתה מדבר על עוני חמור, פערים גדולים, כל אלה תולדה של עשורים רבים שש"ס בשלטון, מהם שנים רבות שאתה בשלטון. אתם זה נכון, אני מסכים איתך ב100%, לכן ש"ס לא גמרה את עבודתה. אני אומר לך באחריות מוחלטת, שאם ש"ס לא הייתה בממשלה בשנים הללו, הפערים היו יותר גדולים. אבל גם ש"ס מודעת לזה, גם חבריי יודעים שלא עשינו מספיק ואנחנו חייבים לעשות יותר. בשביל זה אנחנו הולכים ומתמודדים כדי שיהיה לנו יותר כוח. מה, אני חושב בכל רם, אתה אומר שש"ס עשתה הרבה, אולי לא מספיק. אולי ההחלטה לשים אותך במרכז הקמפיין עכשיו היא בעצם אמירה שההנהגה בשנים האחרונות נכשלה? לא, חלילה וחס, שלא יובן כזה דבר. הייתי שם, אני לא יכול לדעת, אני יודע שלא היה להם קל, היה תקופות שהם היו באופוזיציה, השתדלו לעשות כמיטב יכולתם, אבל לא היה להם מספיק את הכוח לשנות, ולכן אנחנו עכשיו הולכים בכל הכוח לנסות ולהשפיע. טוב, את הצעדים שמענו, מאיפה יגיע הכסף? אני מודה שחייבים לקצץ. אנחנו לא רוצים לא יוון ולא ספרד ולא מצרים. אבל אני רוצה שהיד תרעד יותר לקצץ במשרד הרווחה ממה שתרעד היד לקצץ במשרד הביטחון. מי שמציע קיצוץ רוחבי הוא פחדן. אז מה, בנימין נתניהו הוא פחדן לשיטתך? מי שהולך לקיצוץ רוחבי הוא מפחד להתמודד עם האמת. ביטחון חברתי הוא לא פחות חשוב מביטחון של כיפת ברזל. אני שומע את הביקורת שלך ונשמע שאתה קרוב יותר לשלי יחימוביץ' מאשר לנתניהו. שלי יחימוביץ' גם מדברת נכון בנושאים החברתיים. היא דואגת, היא בעיקר מתעסקת עם אלה שלא מצליחים לגמור את החודש, וזה דבר חשוב. אנחנו מתעסקים עם אלה בעיקר שלא מתחילים את החודש. כן, זה שמענו. יכול להיות שתבחר להיות איתה באופוזיציה במידה ונתניהו ייבחר? לא, ש"ס תהיה בקואליציה, והיא תעשה את הכל כדי לעזור לשכבות חלשות, אבל לא בכל מחיר. אני שומע שאתה ממש מתחיל מרוץ לתפקיד שר האוצר. לא, אני שואף לעזור באמת, לא משנה אצלי התפקיד, או התואר, זה לא משנה. דיברת על זה עם נתניהו? אם הוא מציע, אתה אומר כן? אני לא עונה על שאלות היפותטיות, אבל זה סתם שאלות באוויר. אני לא רוצה טוב, משהו קונקרטי, הרב דרעי, אתה דיברת על יוקר המחיה, אתה מרגיש אותו בבית? אתם במשפחה משווים מחירים? אתה עושה קניות בסופר? ודאיות, ובשנים האחרונות, גם עכשיו, אני אחראי על הקניות, בעיקר בערב שבת, אני משתדל ללכת לקנות, ולפעמים אין לי הרבה זמן, ואני חוטף אחר כך נזיפות בבית, למה לא עשית השוואת מחירים, יש סופרים וצרכניות יותר גדולות, למה חיפשת את הדברים הקרובים? אני רואה בפירוש את אשתי שמנהלת את הבית, את הכלכלה של הבית, היא בודקת, היא לפעמים הולכת ועומדת בתורים ארוכים ונוסעת כדי ללכת ולקנות בצורה מרוכזת, בצורה יותר זולה, כמה שזה קשה. ואנחנו נחשבים משפחה מבוססת, ברוך השם, לא חסר לי. אם לי זה קשה, מה יגידו משפחות שלא מתחילות בכלל את כל הדברים הללו? שאין להם איך להתחיל בכלל. טוב, אריה דרעי, תודה רבה ששוחחת איתנו.